קודם את חזי שירזי, עושה את דרכו החוצה, אסידוב עוד זורק איזשהו מבט נוגע בחזרה אל המגרש. ערב עצוב מאוד לבני יהודה, ואיזה ערב לאוהדי מכבי תל אביב, ובאיזה תזמון זה בא, שבוע לפני הדרבי עם הפועל. ז'אן אברבנאל, ביטון, כזה תופס את בני יהודה במה שנראה היה כתנופה גדולה, 2 ניצחונות ליגה רצופים, הרבה בזכות היכולת הטובה של ראובן עובד שצצנו אליו קודם לכן אל הספסל. אבל הפתיחה הזאת עם הכרטיס האדום לאסידוב, עם שני השערים המהירים של מכבי תל אביב ב10 דקות הראשונות, הפכו כאן את כל התחזיות, את כל הציפיות, ומכבי בדרך לערב ענק, והערב הזה עדיין לא נגמר. אברבנאל עם הכדור החופשי לבני יהודה,